דבר נוסף, ההרצאה היום זאת הרצאה שמיועדת לכל מי שרוצה לרדת במשקל, נקודתית לעניין הזה. אנחנו כרגע סיימנו מצבור של חגים לכל העדות, גם הפסחא הייתה, נכון? פסח היה, רמדאן היה, נביא שואב היה הכל. כולנו אכלנו, אולי חלקנו קצת יותר מדי, וזה הזמן ככה לשנס מותניים ולעשות החלטות ולפעול בהתאם לכל מי שבאמת רוצה. אז ההדרכה של היום זאת הדרכה שתדבר על גם קבלת החלטה לקראת התהליך, גם מה נכון לעשות בתהליך כזה, וגם מה אני חושבת שנכון לעשות בתהליך כזה, כן? כל מה שאני אגיד היום ואמליץ היום, זה המלצות שלי לפי הידע שלי והניסיון שלי. אני מניחה שכולנו פה ילדים גדולים ויכולים כל אחד לקחת לעצמו את מה שנכון עבורו. אז בקצרה עליי, שמי סופי ויצמן, בהכשרתי אני נטורופטית ומורה בכירה ליוגה, למדתי בווינגייט 5 שנים, מטפלת באנשים 19 שנים כבר, אולי אפילו יותר, מסופר, ומלווה אנשים בכל מה שקשור לתהליכים של הרזיה, איזון תזונתי, איזון הורמונלי, כל מה שקשור לתחום של תזונה ובריאות שיכול להועיל עם הגוף שלנו. אז אנחנו מתחילים. אני באמת מבקשת כל אחד שישמור על המיוט שלו, כדי שיהיה לנו ככה רצף ואנחנו לא נצטרך לעצור כל פעם בשביל לעשות מיוטים. אז יאללה, אנחנו מתחילים. אתם רואים את התמונה הזאת והיא נראית מאוד קיצונית, כן? או זה או זה, בכוונה שמתי את זה, כי הרבה פעמים בראש שלנו, לפני שאנחנו ניגשים בכלל לאיזשהו תהליך תזונתי, זה מאוד קיצוני בראש, לרובם, כן? לא לכולם. והמטרה שלי בהדרכה הזאת זה להראות שלכל אחד יכולה להיות הדרך שלו והנתיב שלו, ולא חייב כל הזמן לחשוב קיצוני. למרות שאני יודעת שלנו לנטורופטים יש שם קצת קיצוני. כל פעם שאני מדברת עם מישהו שעשה תהליך עם נטורופט, אמר שהייתה לו תזונה מאוד קשוחה. אז זאת לא המטרה, המטרה היא לחיות, אבל בתוך הלחיות, לסגל אורחות חיים שיכולים להוביל אותנו לאיזה שהן תוצאות בריאותיות טובות. אז יאללה. אז מה שבתפריט היום, זה כבר ציינתי, נעבור על זה בקצרה, נלמד איך לקבל החלטה, בלי החלטה לא כדאי בכלל לגשת לשום תהליך, נבין את המהות של הירידה הנכונה במשקל או בשומן, או מה יותר חשוב, נבין למה אנחנו נכשלים לרוב בתהליכי דיאטה, או לא שומרים אחר כך, ומה באמת צריך כדי להצליח בתהליך, לא משנה איזה תהליך תחליטו לעשות. אוקיי? טוב. אז הדבר שאני שומעת הכי הרבה, דרך אגב, ההרצאה לרוב כתובה בלשון נקבה, כי רוב הצופים, הצופות בהרצאות שלי הן נשים, אבל זה בהחלט רלוונטי גם לגברים, אז זה המצב. טוב. אז הדבר שאני באמת שומעת הכי הרבה בשיחות שאני מנהלת עם אנשים שפונים אליי פעם ראשונה, זה שכל אחת אומרת לי, תשמעי, אני יכולה לכתוב ספר על דיאטות, אני מומחית לדיאטות, עשיתי אין ספור דיאטות, אני קוראת המון, ובאמת הרשת היום מוצפת בהמון המון מידע. ומה שבעצם זה גורם להרבה אנשים, זה פשוט להיות מבולבלים, יש כל כך הרבה גישות, יש את הקטוגנים, יש את הקרניבורים, יש את הטבעונים, יש את הצמחונים, יש את הצום לסירוגין, יש את הכדורים האלה, יש את הצומות האלה, ופעם אחת הייתה לי מישהי כזאת שמרוב תסכול, כל יום ניסתה משהו אחר ועלתה במשקל. אז המטרה היא לעשות איזשהו סדר שכל אחד יבין עם עצמו מה נכון עבורו, אוקיי? טוב, אז הדבר הראשון, תשמעו, אני לא מטפלת רגשית ואני לא מאמנת מנטלית, זה לא התחום שלי, התחום שלי זה תזונה וצמחי מרפא וויטמינים, אבל אי אפשר לגשת לשום תהליך, ואני עושה תהליכים עם המטופלים שלי, בלי איזשהו פן מנטלי חשוב.
אז הדבר הראשון לפני שניגשים לתהליך של הרזיה, של בקרת משקל, זה קודם כל לקבל החלטה. עכשיו יש פה גם מטופלות שלי בהרצאה ראיתי, גם באמצע תהליך חשוב מדי פעם לקבל עוד פעם החלטה. כי אחרי שאנחנו כבר נמצאים בתהליך וכבר עשינו כברת דרך וקיבלנו אילו תוצאות, אז אנחנו יכולים קצת לפספס את המקום הזה של למה בכלל אנחנו עושים את זה. אז כדי לקבל החלטה חזקה, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו 3 שאלות. מה אני רוצה? איך אני רוצה? ולמה אני רוצה את זה? אם אין את זה חברים, מבחינתי לא כדאי להתחיל בכלל עד שאין את הדברים האלה, כי אז הכל יהיה כמו פלסטר, לא יהיה משהו מהותי בשינוי. אז דבר ראשון זה מה? מה בעצם אני רוצה? מה אני צריכה? מה המטרה שלי? אז קודם כל אחד והמטרות שלו. יש אנשים שפונים אליי כי כבר הרופא עשה להם נו, כבר רשם להם תרופות והם לא רוצים לקחת, כי טרום סוכרת, כי כולסטרול, כי כבד שומני, זה דברים שאני שומעת לרוב, כי מרגישים חוסר כוח ועייפות. היום דיברתי עם מישהי שאמרה לי, אין לי הרבה לרדת, אבל אני לא רוצה להרגיש כל כך עייפה כל היום, אוקיי? זה גם חלק מהעניין. הרבה נשים דווקא ממש מתבאסות לראות את עצמן בצילומים, בתמונות, בגדים שלא עולים, הערות של הסביבה, התחושה שלנו מול עצמנו, מה המטרה שלי, מה אני רוצה להשיג, אוקיי? דבר שני, למה אני רוצה להשיג את זה? עכשיו, יש למה שהוא מאוד מניע אותנו, ויש למה שהוא יכול להיות ארעי וזמני ולא יניע אותנו לשום מקום. אני אתן דוגמה, בסדר? מה זה למה חזק? לרוב אנחנו כבני אדם בנויים בצורה כזאת, שאנחנו רוצים יותר להימנע ממשהו שכואב לנו, מאשר להשיג איזשהו עונג עתידי אולי, בסדר? אני אתן דוגמה מעולם אחר, לאו דווקא מעולם התזונה. אם עכשיו נגיד אנחנו יודעים שיש לנו מזוודה עם $1,000,000, ובמקרה אחד אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לחפש איפשהו את המזוודה הזאת ונזכה בה, במקרה שני יש לנו את המזוודה, אבל מישהו גנב לנו אותה, ואנחנו צריכים לרדוף אחרי אותו מישהו שגנב לנו. המוטיבציה שלנו, רגע, שנייה, סליחה, ברח לי. המוטיבציה שלנו תמיד תהיה יותר מכאב, כלומר אם מישהו גנב לנו, יהיה לנו יותר מוטיבציה לחפש את המזוודה הזאת. אותו דבר גם בנושא של תזונה ובקרת משקל, כן? אם עכשיו יש לי איזשהו אירוע מתקרב, אני רוצה לנסות, אשתי אמרה לי, בעלי אמר לי, משהו חיצוני משפיע עליי, זה יהיה מאוד זמני, זה לא יחזיק מים. אני שומעת שלמישהו השתחרר המיוט, תסלחו לי, אני רק עושה מיוט בחזרה, בבקשה תשמרו על המיוט, בבקשה. לעומת זאת, כן? אם אני רוצה להימנע מכאב, כי נמאס לי, כי המצב הבריאותי שלי לא טוב, כי אולי מישהו השפיל אותי, כן? זה לא חייב להיות, אבל אולי זה קרה. בגדים לא עולים, קשה לי לעלות במדרגות, קשה לי לישון בלילה כי הבטן חונקת אותי, זה משהו שהוא כבר יותר פנימי, יותר חזק ויותר מניע. אז אנחנו צריכים למצוא בתוכנו את הדבר הזה שבאמת מניע אותנו. אם לא יהיה אותו, כל הזמן נחפש משהו חיצוני שאולי יזיז אותנו ואולי לא. וכל עוד אין את הדבר המניע הזה, שוב, זה יהיה פשוט מלחמה. ולא כדאי לגשת למלחמה הזאת, כי במלחמה אנחנו יודעים, אין דבר כזה שמישהו מנצח. אז אני ממליצה לכל בן אדם שנמצא פה, ובאמת שוקל ברצינות לעשות איזשהו שינוי בחייו בתחום הבריאותי, קודם כל לרשום לעצמו 10 סיבות אמיתיות, למה הוא רוצה לרדת במשקל. בהתחלה אלה יהיו סיבות סתמיות, אבל ככל שנחשוב על זה יותר, זה יהיה משהו יותר מעמיק. ודבר שלישי זה איך, כן? אמרנו מה, למה ואיך. איך אני רוצה להשיג את המטרה הזאת? מה אני באמת צריכה? אז קודם כל יש אנשים שהם צריכים איזושהי הכוונה ויש להם משמעת והם יכולים לבד. מהמם. אז האם אני יכולה לבד או האם אני צריכה מסגרת או ליווי?
האם אני צריכה תהליך שחור לבן, או האם אני צריכה תהליך גמיש? האם יש לי מספיק ידע כדי ליישם את הדברים על עצמי? אם יש לי נגיד בעיות בריאותיות, האם כדאי להתייעץ באיש מקצוע? האם כל התופעות שאני מרגישה כמו דחף למתוקים ותאבון מוגבר ונשנושים, האם יש משהו שיכול לעזור לי כדי לנטרל או לתמוך בדברים האלה? כל זה אני צריך לדעת עם עצמי כדי לדעת איזה סוג של עזרה אני צריך, אם אני צריך בכלל, בסדר? אז עד כאן זה היה הצד המנטלי, הוא היה מאוד קצר אבל חשוב, בלעדיו, בכוונה התחלתי עם זה, בלעדיו לא כדאי ללכת לצד הפרקטי והטכני. עכשיו שעברנו את זה אפשר ללכת לצד הפרקטי והטכני. עכשיו תראו, אני באופי שלי נוטה לתת הרבה מידע, יש האומרים יתר על המידה. אז אני אנסה להיות מאוד תמציתית ותכליתית, אם אני מרחיבה יותר מדי וזה לא ברור, תרשמו לי בצ'אט שאלות, ואני באמת אשתדל להיות מאוד ממוקדת. אז ככה, רוב האנשים מחונכים בצורה כזאת, שמה שבאמת קובע להם את ההרגשת ניצחון בתהליך, זה לעלות על המשקל ולראות את המשקל פחות. וכאן אני רוצה רגע להתעכב, כי זה מאוד רחוק מהמציאות. כשאנחנו מדברים על הרזיה, בכוונה אני אומרת את המילה הרזיה, זה לאו דווקא תמיד רק משקל. הרזיה נכונה זה הרזיה מהשומן. אנחנו תכף ניתן דוגמאות. והדוגמה הראשונה שאני רוצה לתת, ויסלחו לי הטבעונים והצמחונים שפה על ההרצאה, זה דווקא דרך הסטייק הזה, אוקיי? כי זה הכי מובן וברור, כי אנחנו בעצמנו סוג של סטייק. אז יש פה שני סטייקים. שני הסטייקים האלה הם חצי קילו של סטייק. האחד, רואים בצורה מאוד ברורה, שהוא רובו מורכב מבשר או מאיזשהו שריר. השני, הוא מורכב ממעט בשר והרבה שומן. זה עדיין 500 גרם של סטייק, אבל זה סטייק שונה לחלוטין. בואו ניקח את זה רגע אלינו. כמה פעמים פגשנו בן אדם ששוקל משקל דומה לשלנו, אבל נראה אחרת לגמרי. למה? אז ככה, הגוף שלנו מורכב מכל מיני דברים, נכון? זה לא סתם משקל. יש לנו מים בגוף, יש לנו שרירים, יש לנו שומנים, יש לנו עצמות. אז הכל בסופו של דבר תלוי, הנראות שלנו וגם הבריאות שלנו תלויים, ממה מורכב בעצם הגוף הזה. אז פה בדוגמה הזאת של החלוקה, יש לנו 40% שומן, תכף נבין גם מה זה כמות שומן טובה, 45% מים ושאר רקמות, שזה שרירים, עצמות וכו' וכו'. ובן אדם כזה שיש לו 40% שומן, לא משנה כמה הוא שוקל, דרך אגב, תמיד יראה יותר נפוח, בסדר? נפוח זאת המילה הטובה לזה. לעומת זאת, אם ניקח הרכב גוף אחר, ואפילו אם זה אותו משקל בדיוק, ונשים בו 25% שומן, שזה פחות, ו60% מים ושאר רקמות, אותו בן אדם, אפילו עם אותו משקל, הוא ייראה הרבה יותר חטוב. לכן חשוב לי כאן כבר להסביר שמשקל הוא חשוב, כן? אם זה עכשיו עומס על עצמות ומפרקים, יש את המשקל האידיאלי שאמור להיות, הכל טוב ויפה, אבל הוא האחרון שחשוב. ואנשים שעושים תהליכים, וכל מה שמעניין אותם זה המשקל, הם מפספסים את הפואנטה, כי לפעמים הם רוצים לעשות את זה מאוד דרסטי, מאוד מהר, ולא מטפלים בשום דבר שקשור לדבר הכי חשוב, שזה השומן. אנחנו נדבר גם על איך להסתכל על זה נכון, ואיך לעשות את זה נכון. אז אחוזי שומן, התחלנו בזה וניתן על זה דגשים. אחוזי שומן זה בעצם כמה שומן ביחס למשקל יש לי בתוך הגוף. אז טווח תקין לנשים, זה לא כזה משנה, גם לא חייבים באמת לזכור את זה, זה בין 20 ל-30%, לגברים זה פחות. למה לגברים זה פחות? כי מערכת הילודה הנשית יש בה יותר שומן, לכן אצל נשים באופן טבעי יש יותר שומן ופחות שרירים.
אז קודם כל, כשאנחנו רוצים להוריד אחוזי שומן, אנחנו כולנו יודעים שצריך גירעון קלורי, אבל לא רק גירעון קלורי, אלא גם לאכול את כל מה שהגוף באמת זקוק לו באיכות חלבון בצורה נאותה. דבר שני, אנחנו חייבים לשמור על מסת השריר. שוב, אם אנחנו עושים תהליך מאוד דרסטי, הגוף מפרק את השרירים, וכשהגוף מפרק את השרירים, שהם תנור השורף של הגוף, אז כמות השומן יכולה באופן טבעי לעלות. דבר שני, בתזונה, לא משנה כרגע על איזה גישה אנחנו מדברים, אנחנו צריכים לשמור על איזשהו איזון בין חלבונים לפחמימות, לירקות וסיבים לבין שומנים. לרוב, בדרך כלל, כן, אני לא נכנסת לנישות תזונתיות, ו50% ירקות, 25 חלבון, 25 פחמימה. ופחמימות תמיד עדיף לאכול אחרי אימון, כי אחרי אימון הפחמימה נשרפת ונספגת הכי טוב בגוף משאר הזמנים ביום, למי שמתאמן. ותזכרו כלל, אנחנו עוד נדבר על מים, אבל תזכרו כלל, זה כלל שתמיד עובד. איפה שיש יותר נוזלים, יש פחות שומן. כמה שיהיה לנו יותר נוזלים בגוף, יהיה לנו פחות שומן בגוף. נחזור על זה כשנדבר על מים. והשאלה שתמיד נשאלת, ואתם יכולים לרשום את זה גם בצ'אט אם בא לכם, האם השומן יכול להפוך לשריר? האם אם אני עכשיו עושה כפיפות בטן, זה יכול להפוך לשרירים במקום השומן? בסדר? זאת שאלה שאני שומעת אותה הרבה מצד הלקוחות שלי, מצד המטופלים. אז שומן ושריר זה שתי רקמות שונות לחלוטין. שומן לא יכול להפוך לשריר, שריר לא יכול להפוך לשומן, אבל כשיש יותר שרירים, יש יותר שריפה של שומן. אוקיי? אז זה לגבי אחוזי שומן. אז אי אפשר לדבר על אחוזי שומן בלי לדבר על שרירים, ואתם תראו במהלך ההדרכה כמה חשוב הדבר הזה שקוראים לו שריר. עכשיו, בנות, אני פונה אליכן, למרות שזה הולך להיות ככה לקראת הסוף של השקף הזה, אבל אני רוצה מכאן כבר להגיד את זה, בהקשר ליד המנופחת הזאת. לא לפחד משרירים. נשים לא יכולות לנפח את היד ככה, בצורה כזאת, רק אם אנחנו לוקחות סטרואידים, ואני מניחה ש99.9% מכאן לא לוקחות סטרואידים. אבל אם אנחנו נתאמן כמו שצריך במשקולות או בעצימות גבוהה, כל אחת מה שמתאים לה, אנחנו בעצם נחזק שרירים, ואנחנו חייבות לזכור שזה התנור של הגוף. ככל שתהיה לנו מסת שריר גבוהה יותר, ככה אנחנו נשרוף יותר קלוריות בזמן מנוחה. וזה הרבה יותר אפקטיבי מאפילו לרוץ עכשיו שעה. אני לא מזלזלת בריצה, זה מצב רוח מצוין, זה לב ריאה מצוין, הכל טוב ויפה, אבל אם אנחנו מדברים על הרזיה וחיטוב, אין כמו לחזק שרירים כדי שזה יקרה, אוקיי? וכמובן אנחנו צריכים לא רק לעבוד על חיזוק שריר, אלא גם לספק לשרירים שלנו חלבון איכותי בכמות מספקת, כדי שהוא באמת ייבנה, כדי שיהיה לו חומר גלם להיבנות ממנו. רוב מי שאני רואה אצל המטופלות שלי שחסר להן חלבון, זה דווקא כאלה שיותר בתחום הטבעונות והצמחונות, ששם באמת קשה לקבל חלבון מלא, בסדר? בגלל שחלבון מהצומח הוא קצת חסר, בכמות מספקת. אבל גם על זה אנחנו מתגברות. דבר נוסף, 80% משריר זה עוד פעם מים. אם לא נשתה מים, לא נוכל לחזק שרירים. פעילות אמרנו, גם מנוחה ושינה. כל מי שלא ישנה, לא ישן, מה שהגוף יכול לעשות זה לפרק שרירים, ואז זה בעצם פוגע במטאבוליזם, וכולנו יודעים כמה המחסור בשינה משפיע לנו על הנושא של המשקל, וכפי שאמרנו קודם, משקולות זה גם לנשים. אז זה לגבי מסת השריר. הלאה, אחוזי נוזלים. אם אתם שמים לב, אנחנו עוברים על כל אותם מרכיבי הגוף הקריטיים להתייחס אליהם כשאנחנו עוסקים בהרזיה, כן? זה לא רק לצמצם קלוריות,
זה לא רק להכין לעצמי את האוכל מראש, אנחנו צריכים לקחת פשוט בחשבון שהגוף שלנו הוא גוף שהוא מורכב מהרבה דברים, ולפעמים אנחנו במרדף אחרי החסה, בלי להסתכל על הדברים המהותיים באמת בצורה רחבה. אז רוב הגוף שלנו מורכב מנוזלים, את זה אנחנו יודעים. לנשים יש קצת פחות נוזלים באחוזים, לגברים קצת יותר, אבל אנחנו צריכים להיות בסביבות ה-60-65% נוזלים, כי הכל מורכב ממים. אם לא יהיה לנו מים, שום תהליך לא יקרה בתוך הגוף, לא חיטוב, לא ירידה במשקל, לא מערכת עיכול. שימו לב שמוח, 83% ממנו זה נוזלים. אם אנחנו קצת מתייבשים, אנחנו כבר פחות מרוכזים, שוכחים יותר, אפילו מצוברחים יותר. אז מים זה דבר קריטי. כמה מים צריך לשתות ביום? אז זאת בעצם נוסחה, כן? אני לא יודעת אם לסבך אתכם עם נוסחאות או לא, אבל למי שזה מעניין אותו, זה משקל הגוף כפול 30 חלקי 1,000. זה כמות המים המדויקת שכל אחד צריך לשתות. למה כתבתי את זה פה? כי תמיד שואלים אותי מה לגבי הרעלת מים. אז אנחנו לא מגיעים בכזאת קלות להרעלת מים. בן אדם בסביבות ה-70 קילו צריך לשתות בין 2 ל-3 ליטרים ביום, תלוי גם מה המטרה שלו, וזה תלוי כמובן גם במזג אוויר וכולי, אבל זה חלק קריטי. קריטי, אני לא יודעת מה יותר קריטי, לחזק שרירים או לשתות מים, כדי לרדת במשקל בצורה אפקטיבית. אז זה לגבי זה. מומלץ מאוד למי שלא רגיל לשתות, להעלות את הכמויות בהדרגה, כדי לא לעשות איזשהו סטרס לגוף, כי הגוף מתחיל להתנקות וזה יכול לפעמים להיות פחות נעים. מה עוד רציתי להגיד לגבי הנושא של המים? מומלץ לא לשתות הכל בבת אחת, גלו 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 גלו, מומלץ כל פעם לשתות במינונים קטנים לאורך כל היום, ואז הספיגה של הנוזלים היא האופטימלית. הלאה, שריפת קלוריות בזמן מנוחה. למה אני מעלה את זה כאן ולמה זה חשוב? לכל אחד מאיתנו יש דבר שנקרא BMR, שזה בעצם שריפת קלוריות בזמן מנוחה. כולנו, גם אם אנחנו עכשיו יושבים בהרצאה הזאת ומקשיבים לי או ישנים בלילה, הגוף עדיין עובד, המערכות עדיין עובדות, וזה צורך אנרגיה. צורך אנרגיה שווה שריפת קלוריות. ככל שה-BMR שלנו, שריפת קלוריות בזמן מנוחה, גבוה יותר, ככה אנחנו נרד יותר במשקל, יותר מהר במשקל או בשומן, שאנחנו עושים איזשהו תהליך תזונתי. כי זה בעצם רוב ההוצאה האנרגטית שלנו. למה אני אומרת את זה? כי הרבה פעמים אנשים אומרים לי, אז אני אתחיל לעשות ספורט, ואז אני ארד במשקל. ספורט זה נפלא, ספורט זה מהמם, ספורט זה מושלם. לכל מיני דברים, לבריאות ולהכל. אבל שוב, אם אנחנו מדברים ומתרכזים עכשיו בלרדת במשקל, ספורט זה תוספת של 20% לתהליך הזה. 70% זה כמה הגוף שלנו שורף במנוחה. כמובן ספורט זה 20% והעיכול של המזון זה עוד 10%. אנחנו רוצים שהמזון שלנו, הגוף יתאמץ לעכל אותו כדי שזה באמת יהיה 10%. אם אנחנו עכשיו אוכלים 1200 קלוריות של קרואסונים, כן? זה מתפרק מאוד מהר, זה 1200 קלוריות, אבל הגוף לא מתאמץ, אז הוא לא שורף שום דבר. אם אנחנו אוכלים 1200 קלוריות של חלבון, של קטניות, של ירקות, אז הגוף יתאמץ יותר. אני מקווה שזה דברים שברורים ולא מסובכים מדי. ופה אנחנו יכולים באמת לראות שקילו של שריר שורף 15 קלוריות ביממה, במנוחה, וקילו שומן שורף חלקי 3. זה אומר, ככל שיש לנו יותר שרירים בגוף, ה-BMR שלנו, השריפת קלוריות במנוחה, תהיה יותר גבוהה, ואז יהיה לנו יותר קל. עכשיו, מאוד חשוב להבין כבר בשלב הזה, ואני פונה כרגע לנשים שעברו את גיל 40 ולגברים שעברו את גיל 37 צפונה.
ככל שאנחנו מתבגרים, השינויים ההורמונליים שקורים בגוף שלנו מורידים את ה-BMR, את השריפת קלוריות במנוחה. למה? כי לאט לאט השרירים שלנו נהיים יותר רופסים, פחות חזקים, פחות שרירים. ואז בעצם מה שקורה, וזה קורה המון, אנשים שחוצים גילאים מסוימים, ממשיכים לאכול את אותה תזונה שהם היו רגילים לאכול, ופתאום עולים במשקל, פתאום הבטן גדלה, פתאום היכולת שלנו להחליט שאנחנו יורדים במשקל, עושים את הדברים שאנחנו רגילים ובאמת לרדת, קטנה, ואנחנו לא מבינים למה. הכל נעוץ פה ב-BMR הזה. איך אפשר לשפר את ה-BMR? אז כבר דיברנו על מסת שריר, אנחנו מבינים כבר כמה זה חשוב. תזונה היא קריטית, ויש גם, אני הרי אחד המקצועות שלי ואחד הדברים שאני אוהבת לעבוד איתם זה צמחי מרפא. יש צמחי מרפא מעולים שיכולים לתגבר לנו את החילוף החומרים הטבעי של הגוף, את ה-BMR הטבעי של הגוף. אבל זה כמובן בהתאמה אישית לכל בן אדם. עצמות. עכשיו, עצמות לא קשורות כאן לירידה במשקל, זה לא משפיע על שום דבר, אבל זה כן דבר שחשוב רגע לציין אותו, מכמה סיבות. קודם כל, התמונה הזאת לדעתי היא מעולה, היא מראה בצורה מאוד ברורה מה קורה לעצמות שלנו לאורך השנים, ועצמות יכולות להיחלש או להתחזק גם בהתאם לתהליך תזונתי. אם עכשיו אנחנו רוצים כסח של ירידה, ואוכלים מעט מאוד ולא את כל אבות המזון, אנחנו יכולים גם לדלל את העצם שלנו, בסדר? אז אנחנו כן רוצים לשמור על עצמות, במיוחד מעל גילאי 45, גברים ונשים ביחד. אז כמה מילים קטנות לגבי זה כערך מוסף. מה שיכול להזיק לעצמות, זה דברים שאנחנו יודעים, אני רק מזכירה אותם. סוכר, תזונה חומצית. תזונה חומצית זה לא תזונה חמוצה, זה לא לימון, זה לא עגבנייה, זה תזונה שגורמת למערכת העיכול שלנו להפריש יותר חומצה. למשל מזון מעובד, מזון מטוגן, הרבה קופאין, חוסר בנוזלים, אוקיי? זה גורם לחומצה לעלות, ואז בעצם יכול להחליש לנו את העצמות. עישון, מחסור בסידן וויטמין D, או כמויות גדולות של זרחן. זרחן יש למשל הרבה בקולה. זרחן יש הרבה במוצרי חלב פרה. אז אני יודעת שזה קצת מוזר, כי אנחנו יודעים שסידן יש בחלב, וזה דווקא טוב לעצמות, אבל חלב גם מכיל כמות מאוד גדולה של זרחן, וזה הבעיה שסידן מהחלב פחות נספג בגוף שלנו. אבל זה להרצאה אחרת, הנה זה היה אחד הסימנים שלי שאני מסבכת את העניינים. מה יכול לחזק את העצמות? תזונה עשירה בסידן, כמובן סידן טוב אנחנו נמצא בקטניות, בזרעים, בירוקים עליים, אוקיי? ירוקים עליים הכוונה בטרד, בברוקולי אנחנו נמצא כמות יפה של סידן. שמש לפחות חצי שעה ביום זה מצוין, חיזוק של שרירים כי שרירים דוחסים את העצמות, ואיזון הורמונלי. גיל מטאבולי. גיל מטאבולי, שזה עוד דבר שאנחנו רוצים לקחת בחשבון כשאנחנו עושים תהליך תזונתי, זה בעצם פונקציה זה איזשהו מדד שהוא משכלל בתוכו גם את הגיל האמיתי שלנו וגם את כל מה שקורה מסביב כמו כמות שומן, שומן בבטן, עצמות, שרירים וכו'. ככל שהמדדים של כל מה שאמרתי כרגע הם פחות טובים, הגיל המטאבולי שלנו יהיה יותר מבוגר, אפילו שהגיל שלנו צעיר. אני לפעמים מודדת אנשים במכשיר שאני עובדת איתו, משקל חכם, שבודק את כל המדדים שכרגע דיברנו עליהם. אני מניחה שחלקכם מכירים, אולי לחלקכם יש אותו בבית,
ואז אני רואה אנשים בגילי ה-30-35, שהגיל המטאבולי שלהם הוא 50. לעומת זאת, לפעמים מגיעות אליי נשים בגילאים של 65-70, שמאוד מתוחזקות ושומרות על עצמן, והגיל המטאבולי שלהם הוא 15 שנים מתחת. אז זה מאוד תלוי מה המדדים של הגוף שלנו. אז הדרכים שלנו לשמור על גוף יותר צעיר, זה שינה טובה, זה כמה שפחות מזון חומצי שגורם לעומס החמצוני, זה פחות סטרס ומתח, ואני יודעת שאנחנו יודעים את זה, זה רק כדי להזכיר. צריכה קבועה של נוגדי דלקת ונוגדי חמצון, למשל קורקומין, למשל לימון, למשל ירוקים, למשל כל דבר שהוא סופר פוד שמזין את הגוף שלנו כמה שיותר. הקפדה על מערכת עיכול, אני לא ארחיב על זה כאן, אבל מערכת העיכול קובעת כל כך הרבה דברים בגוף שלנו, כולל את השמירה על הנעורים של הגוף, פעילות גופנית כמובן. אחד הדברים הכי חשובים לבריאות שלנו, וכשאנחנו מתייחסים לתהליך של הרזיה, זה הנושא של שומן הבטני. עכשיו ככה, יש כמה סוגים של אנשים שעכשיו רוצים לרדת במשקל, כן? יש את אלה שיש להם 5-6 קילוגרם עודפים, הם ספורטיביים, הם לרוב שומרים, משהו התפקשש להם, אולי גיל מעבר, הם עלו 5-6 קילוגרם והם רוצים להוריד. ויש את אלה של 20-30 קילוגרם עודפים, שזה כבר הרבה זמן נמשך, ולרוב אותם אנשים יש להם גם שומן בטני גבוה. שומן בטני שאני כרגע מדברת עליו, וזה גם דבר שניתן לבדוק באותו משקל חכם שדיברתי עליו, זה השומן הפנימי, לא הקרס שרואים כלפי חוץ, אלא השומן שנמצא בתוך חלל הבטן. כלומר, אם נסתכל על הציור הזה, כן? אז יש פה את השומן התת-עורי, ופה בפנים יש את כל האיברים הפנימיים שהם עצמם מוקפים בשומן. זה, חברים, נחשב לשומן המסוכן ביותר שיש, כי הוא קו ישיר לבריאות שלנו. ככל שלבן אדם יש שומן בטני פנימי יותר גבוה, הסיכוי שלו לחטוף מחלות כמו סוכר, כולסטרול, לחץ דם, טריגליצרידים, התקפי לב ושבצי מוחין הוא יותר גבוה. כל צבר המחלות שכרגע ציינתי נקראים סינדרום מטאבולי, וזה מקושר ישירות להשמנה בטנית. למה אני בעצם מציינת את זה בהרצאה הזאת שמדברת על הרזיה? כי כל מי שיש לו שומן בטני, מה שהוא גורם השומן הזה מעבר לאותם המחלות, זה לאיזשהו לופ. מה הכוונה לופ? זה אומר שככל שיש לנו יותר שומן בטני, הגוף שלנו דורש יותר סוכרים, פחמימות, נשנושים ובכלל אוכל. כי השומן הזה משבש את כל המערך ההורמונלי של הגוף שלנו. אז השומן הבטני נוצר כשאנחנו לאורך שנים צורכים יותר מדי סוכרים ופחמימות, ואנחנו באמת בעולם המערבי צורכים כמויות הזויות גם של קלוריות וגם של סוכרים, גם מי שרוצה באמת לשמור. הסכנות שלו ציינתי, והמפתח להיפטר משומן בטני זה בעצם הורמון האינסולין. למי שירצה, יש לי הרצאה שלמה שמדברת על שומן בטני, תשלחו לי אחר כך הודעה ואני אשלח לכם קישור לאותה הרצאה. אבל אינסולין זה ההורמון שהוא מקושר גם לסוכרת וגם לשומן בטני, והוא מופרש כשאנחנו צורכים סוכר ופחמימות. וככל שאנחנו נמתן יותר את הצריכה של הסוכרים והפחמימות, לא נוותר על זה לגמרי, כן? אפשר להמשיך לאכול וליהנות, אבל במינונים.
אז אנחנו נוריד את רמות האינסולין בדם, וככה, רק ככה, נצליח להיפטר מהשמנה בטנית. זו צריכה להיות עבודה מאוד מדוקדקת על העניין הזה, אבל זה אפשרי וזה קורה. אוקיי, והדבר האחרון, ושימו לב שבאמת שמתי אותו כאחרון לשיחה, זה העניין הזה של המשקל. משקל, חשוב לזכור עליו, שהוא מדד מאוד מאוד תנודתי, והוא לא משקף את המציאות. למה? במה הוא תלוי? הוא תלוי באיזה בגד לבשתי אתמול או היום. הוא תלוי באיזה שעה אני נשקלת ביום. הוא תלוי כמה מלח אכלתי וכמה נוזלים הצטברו לי בעקבות אותו המלח. הוא תלוי האם אני לפני וסת או תוך כדי או אחרי. הוא תלוי אם אכלתי בשר ערב קודם, האם התפניתי בשירותים. כל כך הרבה משתנים משפיעים על המשקל, ואני רואה אצל הלקוחות שלי שהוא ממש המדד מצב רוח שלהם, כן? ולא משנה מה נאמר, שהבגד יותר כבד, שלא ישנה בלילה, שהיא במחזור, זה לא משנה, מה שהמשקל מראה זה תמיד זהו, האוטוריטה העליונה. וחשוב לשנות את הסוויץ' הזה, כי זה יתסכל אותנו מאוד. כי הרבה פעמים אני רואה מטופלות יורדות בהיקפים בצורה מטורפת, יורדות מידות, ולא באותו היחס למשקל. כי באמת המשקל הוא דבר מאוד מאוד תנודתי. אני רואה שיש שאלות, אני תכף אתייחס אליהן. אז זה דבר שחשוב מאוד. אל תתייחסו למשקל. אפשר להישקל פעם לראות מה הכיוון, אבל המדד הכי חשוב בהרזיה הוא בעצם השומן, שאותו ניתן למדוד בהיקפים עם סרט מדידה, או עם משקל חכם שבודק את השומן, את השרירים ואת כל המדדים של הגוף. זה דברים שאמרנו. ולמשקל כדאי להתייחס באמת כבונוס, ולא כהדבר העיקרי, בסדר? זאת דוגמה מאוד מאוד חשובה, אני צריכה מכם ריכוז, אל תדאגו, אני לא הולכת להקריא את כל המספרים האלה, רק להסביר את העיקרון. יש פה בעצם שתי אחיות תאומות, שהיו בעבר לקוחות של אושרי ושלי, אושרי זה בעלי ושותפי, אנחנו עובדים ביחד. וזה היה מאוד מעניין, כי אחת מהן עשתה תהליך תזונתי של שנה, והשנייה עשתה ניתוח לקיצור קיבה. וזה היה נורא מעניין לראות את זה, כי אז יכולנו באמת לנטר את המדדים של שתיהן במהלך התהליך של שתיהן. אז בואו תראו, קודם כל נתחיל עם המשקל, כן? אז מיכל עשתה את התהליך התזונתי, וסיגל עשתה את הניתוח בזמנו. שתיהן התחילו עם 94 קילו, אותו משקל. מיכל סיימה עם 62, סיגל סיימה עם 74, שתיהן ירדו יפה, אוקיי? אבל שומן, כן? שזה המדד שאמרנו שהוא הכי חשוב. מיכל ירדה ל-22% שומן, סיגל ירדה ל-37% שומן. אני מדלגת על כל אלה כי זה באמת מלא. שומן בטני, שומן בטני זה, שתיהן היו 10 סנטימטר של שומן בטני, שזה שומן בטני מאוד גבוה, סיגל כמעט ולא ירדה שומן בטני, ומיכל ירדה ל2. מה אני מנסה לומר? 2 סנטימטר, כן, זה נמדד בסנטימטרים. מה אני מנסה לומר? סיגל ירדה 20 קילו, 20 קילו היא ירדה, אבל מה? היא ירדה את רוב המשקל שלה בעצם מהשרירים, לעומת מיכל ששמרה על השרירים שלה. ואז רוב הירידה של מיכל הייתה מהשומן. וזה מדד שהוא כל כך חשוב לקחת אותו בחשבון, חברים. משקל, שימו אותו בצד, הוא חשוב, אבל הוא האחרון שחשוב. מה שחשוב זה גם התהליך עצמו, האם אני עושה משהו שאני יכולה להתמיד אותו לאורך זמן, ומה קורה בגוף שלי מבפנים, כי הרי למה אנחנו עושים את השינוי הזה?
כמובן להיראות טוב, אבל בסופו של דבר גם להרגיש טוב ולהיות בריאים, ואם אנחנו לא עושים את זה נכון, אנחנו יורים לעצמנו כדור ברגל. טוב, בואו נתייחס לשאלות שכתבתם פה, כי זה בטח רלוונטי לכולם. מי שכתבה שהיא מעוניינת בהרצאה של שומן בטני, אז עוד מעט תהיה את הטלפון שלי, תשלחי לי בבקשה הודעה לטלפון, כי כאן אני לא יודעת מה המספר שלך ומי את, כדי באמת להתייחס לדבר הזה. או לרשום לי את הטלפון בצ'אט כמו שהגיעו לרשמה. מה ההסבר של השומן בטני באישה רזה? האם היקף מותניים של 90 סנטימטר אצל אישה רזה הוא בהכרח שומן בטני? מי ששאלה את זה, זה תלוי בגובה, כן? הגובה שלנו אמור להיות, ההיקף של הבטן של הטבור אמור להיות מחצית מהגובה. אני מניחה שאת לא אישה שהגובה שלך הוא 1.80 מטר, אז 90 סנטימטר זה יכול להיות קצת יותר ממה שצריך. וכאן צריך לבדוק האם זאת נפיחות, ויש בעיה של מערכת עיכול, או האם זה באמת שומן בטני. ואת זה אפשר לבדוק עם המשקל החכם. אם זה משהו שחשוב לך, גם תשלחי לי הודעה או פה בצ'אט עם המספר טלפון שלך, או לנייד האישי שלי, ואז נראה איך אפשר לבדוק ולתת לך מענה. Okay. כל מי שמבקש את ההקלטה על השומן הבטני וכתב איך אפשר לשלוח לו, יקבל. אני לא מבינה את השאלה איך אפשר נעשה דיאטה כשבלי, לא הבנתי את השאלה. האם היקף מותני גבוה זה לא מצביע על שומן בטני? אוקיי, אז אני אעשה רגע סדר כי אני רואה שהשאלה הזו חוזרת. היקף בטני זה כן יכול להצביע על שומן פנימי, אבל גם בן אדם רזה בהיקף מותני תקין יכול להיות לו שומן פנימי, בסדר? אז מי שיש לו היקף, רוב הסיכויים שיהיה לו גם שומן פנימי, אבל מי שהוא רזה הוא צריך לבדוק אם גם לא יש שומן פנימי. אני מקווה שזה ברור. האם תוכלי לחזור על הדרכים להעלאת ה-BMR? קודם כל, בנייה של מסת שריר דגנית, שתייה מרובה של נוזלים, שינה טובה וצריכת חלבונים. אוקיי? אוקיי. אז מי שגובה שלו זה 1.65 מטר, היקף הבטן שלו צריך להיות מחצית מזה, שזה 82-83 בערך. טוב. בכיף. יאללה, אז בואו נמשיך, אנחנו ממש לקראת הסיום. סיבות לכישלון. לרוב סיבות לכישלון הם כמו זרמים נגדיים, כן? נגיד והתעוררנו ועכשיו יום ראשון בבוקר, תמיד רוצים להתחיל דיאטה ביום ראשון. יום ראשון בבוקר יש לנו המון מוטיבציה אחרי שקצת אכלנו יותר מדי בשישי שבת. יאללה, מתחילים. ומרגישים ששום דבר לא מצליח להתקדם ולזוז. אז אם אנחנו עושים את הדברים כמו שצריך, ושום דבר באמת לא זז, סימן שיש משהו שמושך אותנו אחורה. מה זה המשהו הזה? או תנגודת לאינסולין. תזכרו שתנגודת לאינסולין, אתם גם תשמעו עליה כל מי שביקש בהרצאה של השומן הבטני, אבל היא גורמת לנו לצרוך ולרצות יותר סוכר, ולהפוך כל מה שאנחנו אוכלים בגוף ליותר שומן. זה קורה כשיש השמנה בטנית. גרלין ולפטין משובשים, אלה הורמוני רעב ושובע. כשאנחנו מרגישים בור ללא תחתית, סימן שגרלין ולפטין שלנו לא מאוזנים. כי גרלין הוא בעצם אמור להיות מופרש אחרי שאכלנו, ועכשיו אנחנו שבעים, אנחנו לא אמורים לנסות לאכול יותר, ולפטין אמור להיות להפסיק מופרש אחרי שאוכלנו. אז אם הם לא עובדים, סימן שגם הם לא מאוזנים וצריך לאזן אותם. בעניינים הורמונליים, שזה בעצם שינויים של גיל מעבר, שיכולים לקרות גם לגברים וגם לנשים, הם אחד הזרמים הנגדיים הכי משמעותיים שיש.
וכשאנחנו לא קיבלנו החלטה מספיק חזקה, כתבתי פה יותר רצון ממחויבות, אבל אם אין החלטה חזקה, אז אין גם מחויבות. ואני רוצה רגע לתת דוגמה למה זה מחויבות לתהליך, כן? ולא משנה איזה תהליך, כן? פה אנחנו מדברים על תזונה, אבל כל תהליך הוא כזה. יש הבדל מאוד מהותי בין לרצות משהו לבין להיות מחויב לו. ותמיד כשאני רוצה להסביר את זה למטופלים שלי, אני מסבירה את זה דרך תינוק. נגיד עכשיו יש לנו תינוק, נולד תינוק חדש, והתינוק הזה בוכה בלילה, והוא רוצה לאכול, וצריך להחליף לו, וצריך לתת לו חום ואהבה. זאת מחויבות. אנחנו לא יכולים פתאום להגיד, טוב די, לא בא לי יותר על החסה הזאת. לא בא לי יותר להחליף לתינוק הזה טיטול. לא בא לי לקום באמצע הלילה להאכיל. לא בא לי להכין לעצמי את המזון הבריא. אוקיי? אז זה באמת ההבדל. זאת באמת המחויבות, זאת התחושה של מחויבות לבריאות שלנו. אנחנו לא עושים את זה בשביל מישהו אחר, אנחנו עושים את זה בשבילנו. אז זה דבר שחשוב שרציתי להדגיש. ובעצם אחרי שהבנו את הכל, על מה בעצם דיברנו? דיברנו על איך לקבל החלטה, שזה לפני שבכלל יוצאים לדרך. דיברנו על איך להתייחס נכון לתהליך הרזיה, שאנחנו רוצים להתייחס אליו בצורה יותר בריאותית, מאשר בצורה יותר מהר, כן? אז דיברנו על שומנים ושרירים ונוזלים ועל כל מרכיבי הגוף, ודיברנו גם מה יכול להפריע לנו לרדת במשקל, ועכשיו יוצאים לדרך ואיך איזה גישה צריכה להיות לנו כדי להצליח. אז עוד פעם, זה קצת חוזר על עצמו, אבל החלטה חזקה יש לנו כבר, תיאמתי ציפיות עם עצמי, כן? אני מבינה עכשיו, סתם דוגמה, אני אישה בת 55-60, אני מבינה שיש לי שינויים הורמונליים, אני מבינה שמסת השריר שלי כזאת וכזאת, אז הזמן הריאלי שלי הוא לאו דווקא זמן ריאלי שכמו שהיה לי בגיל 20-30 כשעשיתי דיאטה אחרת. אז לתאם כאלה ציפיות זה חשוב, כי אז אנחנו לא מתוסכלים. אני בעד מטרות ביניים, אם עכשיו אני שוקלת 95 קילו, אוקיי, בוא נגיע ל-90, ומשם נמשיך להציב לעצמנו את המטרות הבאות. על מה אני מוכן לוותר? לדוגמה, היום התקשרה אליי מישהי שרוצה לרדת במשקל, ובאותה נשימה היא אומרת לי, אבל תשמעי, אני לא אוהבת שאומרים לי מה לאכול, אני לא אוהבת תפריטים, אני לא אוהבת ללכת לפי זה, אני אוכלת מה שיש לי בבית. אבל עכשיו אמרת לי שאת רוצה לרדת 10 קילוגרם, עכשיו אמרת לי שאת עייפה ואת מפחדת ממחלות, אז על מה את כן מוכנה לוותר? מה את כן מוכנה לעשות? זה מאוד חשוב, ואז אין לנו קונפליקטים. אם אני לא מוכנה, אני יודעת שאני לא צריכה להתחיל אפילו משהו. וכוח רצון לעומת שינוי הרגלים. כוח רצון הוא משאב מוגבל, הוא פשוט מתישהו נגמר. אבל אם אנחנו משתמשים בו בהתחלה כשיש לנו אותו לייצר הרגלים, כך אנחנו יכולים להמשיך תהליך לזמן ארוך. והרגלים צריך להיות משהו שאנחנו נוח, נעים לנו איתו, כן? רובנו, נגיד 99% מאיתנו קמים בבוקר מצחצחים שיניים. לא נולדנו לצחצח שיניים. זה משהו שהתרגלנו לעשות כי זה נעים לנו, כי יש לנו ריח נעים מהפה, והשיניים שלנו בריאות ונראות טוב. זה הרגל. לילד זה לא כיף, אבל לאט לאט הוא מתרגל והוא מבין את זה. אותו דבר, זה יהיה, יכול להיות. אותו דבר גם בנושא של תזונה. תקשיבו, היה כאן המון דברים, לא חייב עכשיו לקחת את הכל, אבל אני מניחה שלכל אחד היה משהו שהוא אמר לעצמו, וואלה, את זה אני מסוגל לעשות. לשתות קצת יותר מים, וואלה, אפשרי. אולי אני יכול ללכת להרים איזה משקולת 2. אולי אני יכול לעשות את זה. שינוי גדול מתחיל ממשהו קטן שאנחנו עושים אותו כל יום, משנים אותו ואז יכולים לעבור לדבר הבא. וזה בעצם כוח רצון לעומת שינוי הרגלים. וכל אחד עם עצמו בנקודה שהוא נמצא. וכמובן אני כאן לכל מי שצריך עזרה.
אם החלטתם שאתם יכולים לבד ויש לכם את הכלים והכל, מעולה, תעשו את זה. אם אתם צריכים עזרה, יש אנשי מקצוע, לא התחברתם אליי, יש אנשי מקצוע מעולים שיכולים לעזור לכם. טוב, אז למי שכן מרגיש שהוא צריך לעשות איזשהו שינוי, מה ניתן לעשות מכאן? אז כמו שאמרתי, מי שמבין ומרגיש שיכול לבד, בהצלחה מכל הלב, אני זמינה לכל שאלה. מי שמחפש ברצינות עזרה בתהליך, אני אשמח שניתן פגישת היכרות ראשונית, כדי לראות אם אנחנו מתאימים אחד לשני ובאמת ניתן לעשות איזה משהו משותף. אני נותנת פגישת אבחון ראשונה ללא עלות, בין אם זה בזום, בווידאו, אונליין, בין אם זה בקליניקות שפרוסות ברחבי הארץ שלי ושל השותף שלי בעלי. כל מי שמעוניין, או שאני אשלח לו את ההרצאה על השומן הבטני ולא כתב את זה בצ'אט עם טלפון, זה הנייד הישיר שלי, מוזמן לשלוח לי לשם הודעה. כל מי שמעוניין לתאם פגישה כדי לראות האם התהליך מתאים לו, בשמחה ובכיף. אני במקביל לכל מי שהיה רשום להרצאה הזאת, אשלח איזשהו מידע ראשוני כדי שתראו אם בכלל תהליך איתי מתאים לכם. טוב, אנחנו סיימנו את ההדרכה, ועכשיו אני רוצה לענות לכם על השאלות שמופיעות פה. כן. אז בואו נראה מה יש לנו פה, איזה שאלות. שנייה. כל מי שכותב פה פידבק שהיה לו מעניין, אז תודה רבה על הפידבקים, זה כיף לי לשמוע ולדעת שזה מועיל. אוקיי. אין בעיה, כל מי שביקש על השומן הבטני יקבל. אוקיי. תודה חגית, תודה על הפידבק. מירית קיבלתי, נדבר. אוקיי. טוב, אני רואה שאין שאלות, הם רק בפרגונים עכשיו, ואני באמת מעריכה את זה. ואני אשמח גם לדעת מה הנושאים שמעניינים אתכם לשמוע עליהם, כן? כי ההרצאות האלה במסגרת הזאת, הרצאה למערכת עיכול, אני רואה שיש פה צורך. אני חושבת על זה הרבה, יש מצב שאני אעשה, כן. אבל זה משהו שהוא מאוד אינדיבידואלי, אז אולי כדאי לשוחח. מי כתב את זה? רגע, פספסתי את השם. וורקי, בסדר? חברים, תשמרו על עצמכם, מאחלת לכולם רק בריאות, רק טוב. תודה שהייתם איתי, לא מובן מאליו בשעה הזאת בערב, ושיהיה המשך ערב נעים. וההרצאה הזאת דרך אגב מוקלטת, והיא תשלח לכל מי שרשום, כדי שיהיה לכם את זה גם כן אם תרצו. זהו, אז שיהיה לכם ערב מעולה. ביי חברים. פיתוח פרטי, כן.